להסתדר, כולם מסתדרים בסוף סוף. בשיחים סביב הבית כבר אין חיות בר. אבל לפעמים נדמה לי שלאורך הגדר מסתובב איזה פנתר שאומר מהר. ומפיו זה נשמע מה זה מהר כשהוא אומר אשלם את החסר, אשלם את החסר. כי הוא הפנתר. מהר מהר, יאללה, צנזר, צנזר. אשלם את החסר. טיול אחרי צבא. זכור דירה עם שותף ושותפה. זכור את הנפלים, גרר. תואר ראשון, לא חשוב במה. העיקר שתהיה תעודה. ואז מכונית, חתונה, דירה, העיקר דירה. אפילו 40 מר. אפילו בשכונה גרועה. תזכיר אותה. העיקר, לא לזרוק כסף שכירות סתם. גם אנחנו התחלנו ככה. מקרר, ואז ברר, ילדים, שטיח, מדיח, משיח, תרוויח יותר ותסתדר. ואז אפשר גם לדבר על זה. ספר מה עובר עליך. שחרר, שחרר. מגר את הרעד, את הפחד, אם זה מה שמשפר את ההרגשה. מגר כל בדד. כן, זה בסדר. אתה מיוחד, אחר. אתה תתגבר. העיקר, היה אתה.